לא קל להיות ראפר. זה דורש ממך הרבה דברים. צריך לדעת להיות שנון. כשנון. כמו נגיד פה. יום. נפשס. הרבה אומרים לי שאני ראפר פח. מגיל וסוטים כשאני מוציא את האקדח. לוחץ על ההדק ויוצא טרח טרח. משלם מאוד בשביל מציצה של האשך. זונח. קח את הרובה. קח אותו. הולכים לשדוד את הבנק הזה. איזה בנק? תהיה מוכן. יהיו שם אנשים. הרבה. אם משהו תראה בהם תראה איך הם נופלים. על הרצפה כמו זבובים. זבוב. עדים. מהבניין יוצאים עדים. אש. זה לא עדים, זה אשן, כולם מתים. מת. נשרפו שם כ-20 אנשים. 20. ככה מאבדים אנשים טובים. טובים. כולם חושבים שהם איזה גנגסטרים. יו. אם צריך אז גם אני יכול לדקור. קירה. קח את האפוד, אני לא הולך לשמור. שמירה. רואה כבר את הסוף, אז חופר לי בור. איפה? כל כך עמוק, מגיע לסין. צ'יינה. מזיין בחורה בשם קרין. כן. חוזר הביתה, אני מכין לין. שותה. לין. כן, אני מכין לין. הרבה. דואג שיש שם הרבה קודאים. מלא. מדומינוס את הפיצה אני מזמין. פיצה. כמה זמן לוקח להם להכין? יותר מדי. עברה כבר כמעט שעה. רעב. אני לא מבין את הבעיה. מה? כולם באמסטרדם או עושים סמים. הו. כולם שם מעשנים צמחים. צמח. אבל זה לא סמים קשים. קלים. מחפש לאכול סרטים. סרט. אבל מה אכיל את כולם בתסביכים? תסביך. אזעקה, כולם קופצים למקלטים. הו. שתיתי את הלין, מרגיש על הפנים. רע. טופים. שומע מסביבי טופים. בום. והכל בצבעים בהירים. יפה. נכנס לפאניקה, חושב לגמור עם החיים. גמור. לוקח זנס ומקבל מנת יתר. מת. שוכב מת לבד בחדר. לבד. באוטובוס בסיבוב הופעות. לאן? וחבר מצלם אותי לרשתות. פייסבוק. בסרטון אני לבן כמו עננים. ענן. ואז ברגע שכולם קולטים. קולטים. הסרטונים ישר נמחקים. טפח. ישר אני מופיע בחדשות. ערוץ 10. אבל אלה לא חדשות טובות. רעות. אל תיגע בי, אני אזיין אותך מכות. מכות. שורות. אני לא מסניף שורות. שורות. אני רק רואה שובר שורות. שורות. בשמירה כותב את השורות. שורות. איזה מילה מוזרה זה שורות. שורות. יושן על השטרות. עייף. השטרות שהרווחתי מהשירים. השיר. נפשסר.